קהל נכבד, מאחר שאני הוזמנתי הנה בתוקף היותי מחברת הספר לבני נוער על זאב ז'בוטינסקי, באור ובסתר, מטבע הדברים אני אביא לכם זווית קצת שונה ממה שהמכובדים האחרים בוודאי יציגו, ואני בעיקר מתעניינת בילדותם של אנשים ובמתכון שמוביל אותם בסופו של דבר למקום של שם הם הגיעו. אז אומרים שהאדם הוא תבנית נוף מולדתו, ועל המשקל הזה אני רוצה לומר שהאדם הוא גם תבנית נוף ילדותו. אנחנו לא נדרשים להיכנס לתיאוריות פסיכולוגיות כדי לדעת שמושגים רבים ותפיסות רבות שמלווים אותנו בחיים מקורם במה שספגנו בילדותנו בבית או בסביבה. היום מקובל לטעון שילד שגדל בבית אלים יהפוך בבגרותו להיות אלים בעצמו, כי זהו דגם ההתנהגות הראשון שבו הוא נתקל. באותו אופן אני אנסה לטעון שילד שגדל בבית שבו האם הייתה דמות חזקה ונערצת יגדל להיות מעריץ נשים. עכשיו אם תוסיפו למרשם הזה אחות בכורה שכבר הוזכרה, תמר, טניה, ומשכילה, שגם היא דמות חזקה ונערצת וגם אהובה ותומכת, הסיכויים שיגדל לנו פה אדם מעריץ נשים יגדלו עוד יותר. ואם לרוע המזל האב נעדר מחיי הילד, זה לא שאני ממליצה על זה, אבל חס וחלילה, אבל אם לרוע המזל הוא נפטר ממחלה, וזה אחרי שהאם טיפלה בו במסירות רבה, המתכון להפיכת אדם לפמיניסט מושבע כמעט הושלם. מה חסר? חסר הפרט החשוב ביותר, הרגישות של הילד עצמו. ככל שהילד רגיש יותר, הוא מסוגל להעריך תכונות, את תכונות הפלדה והמשי של נשים שסובבות אותו, האהבה וההרצה ישפיעו עליו עוד יותר. זאב ז'בוטינסקי הילד היה בן 6 כאשר אביו נפטר, ובסיפור ימי הוא מעיד שלא זכר אותו בכלל. הזיכרונות הראשונים שלו הם מאמו, והוא מתאר אותם כך, תרשו לי לקרוא קטע קצר. בכלל אינני זוכר אף יום אחד בחייה שלא נאנסה להילחם, להאפיל, להתגבר על מעצורים. משנות מחלת אבי אינני יודע אלא קטעים, אך הקטעים האלה הם הפופע. לא במובן של מאורע בלתי רגיל, להפך. פרק הדומה לאלפי פרקים מתולדות אלפי נשים שחייהן מפעל גבורה יומיומי. נולדה באושר, חייתה באושר, עוד אתמול היה לה בית מלא כל טוב, בעלה שר ומלך ומנהיג בחוגו הציבורי, והיא מלכתו, וביום אחד נהרס הכל. עמדה, הון, עתיד, ועל זרועותיה קשיש חולה שנזדקן בין לילה וכבר נידון למוות. אספה את כולנו, הובילתנו ברלינה, קראה לטובי הרופאים, אלה בדקו את אבי, נדנדו בקרחות, לחשו מילים לטיניות זה לזה, ואחרי כן אמרו בגרמנית סתומה, הריפוי יאריך. עזבתנו לחודשיים, חזרה לאודסה, מכרה ומשכנה רהיטים ואבני חמד, ושבה להילחם על חיי אבי. כשנתיים ניסו הפרופסורים לרמות את עצמם שסרטן איננו סרטן, לבסוף הרכינו ראש מעין תקווה. אמא לא נסוגה. הלא גם ברוסיה יש מנתחים מפורסמים. מי יודע? הובילתנו לקייב, הובילתנו לחרקוב. מחרקוב רצו לגרשנו כי חדל אבי לשלם את תשלומי הגילדיה של סוחרים. וכבר לא הייתה לו רשות המושב בעיר הזאת. אמא התייצבה לפני משה לפלח, הפלך, וקיבלה ערכת הגירוש, הערכת גירוש עד גמר הניתוח. אבל ללא הועיל, אינני יודע למה נסענו, משם דווקא לאלכסנדרובסק, עיר קטנה על גדות הדנייפר. אולי רצה אבי למות בסביבת מולדתו, על גדות הנהר ידידו ומניקו עד גדולתו לשעבר. האם הזאת,
אווה או חווה ז'בוטינסקי עוברת עם שני ילדיה היתומים לאודסה שבה מתגורר אחיה העמיד, אבל בשום אופן לא מקבלת את הצעתו לשלוח את תמר טניה ואת הבת ואת הבן, את הבת ללמוד תפירה ואת הבן ללמוד נגרות. היא נחושה בדעתה שגם הבן וגם הבת ירכשו השכלה. היא שוכרת דירה צנועה ופותחת בה חנות למכשירי כתיבה. במעט הכסף שהיא מסתכרת, היא שולחת את תמר ללמוד בגימנסיה ואת זאב ז'בוטינסקי ללמוד בבית ספר פרטי. מבחינתה שלהם אין הבדל בין הבן לבת. שניהם שווים, שניהם ראויים ללמוד באותה מידה. והנה תמונה נוספת שנחקקה בזיכרונו של הילד. ערב ברחוב רישליה באודסה. אמא עסוקה בחנות. תמר כבר סיימה להכין את שיעוריה, והוא עצמו חזר משתובבות בחוץ. הוא היה שובב גדול, ז'בוטינסקי. איך מבלים שני האחים את הערב? שניהם, הילד ואחותו בת ה-16, יושבים ליד השולחן היחיד שבבית, והיא מלמדת אותו לקרוא רוסית. לא ירחק היום, באותה תמר תלמד ילדים אחרים. היא תיתן שיעורים פרטיים, ובכסף שהיא תרוויח, היא תממן את המשך לימודיו של אחיה הצעיר. האחות הזאת הולכת ומצטיירת כדמות מופת נערצת, לא פחות מהאם, והיא מתמודדת היטב עם קשיים ואסונות בשנות בגרותו של ז'בוטינסקי. היא ממלאת למעשה את תפקיד ראש המשפחה הקטנה. שנה וחצי אחרי נישואיה, רודף אחריה הגורל של אמא. בעלה הרופא נפטר, והיא נשארת אלמנה עם תינוק בן 4 חודשים. אבל העוצמה הפנימית שלה לא נותנת לה ליפול. היא מתגברת על האבל, פותחת בית ספר לבנות, ולאט לאט מפתחת אותו ומביאה אותו להיות גימנסיה. עכשיו, האם מתגוררת בביתה של הבת, האלמנה, ובבית הזה תמיד נשמר חדר אחד לאח. ציטוט: תמיד היה חדר בדירתן שנקרא חדרי, ומדי שובי לאודסה לא נשאר לי אלא לשטוח סדינים על מיטתי. בשלב הזה, הגב של ז'בוטינסקי זה הבית הזה. שתי נשים ארוגות מחוטי פלדה ומשי. ואם אני אחזור לרגע למתכון שהבאתי בהתחלה לגידול פמיניסט, תסכימו איתי שכבר אפשר לומר שכמעט כל התנאים שהצגתי מתקיימים. אם נערצת ונמרצת ורגישה ואוהבת ודואגת ובעלת תושייה, יש. אב שלרוע המזל נהדר, יש. אחות נערצת ונמרצת ורגישה ואוהבת ונחושה ודואגת ובעלת תושייה, יש. ילד רגיש וחכם שיודע להעריך את כל אלה, יש. והנה ציטוט שיוכיח את הדברים. אינני מחסידי יפת, גם לא מחסידי שם, אבל יש תכונה של עמי הצפון שלפניה השתחווה. הערצת נשים. בטוחני, כל אישה היא ערעלית ואין יוצא מן הכלל. אם לא נתגלתה, הרי לא נאלצה להתגלות, אך תבוא הזדמנות ותראו. וכיוון שעדיין חסרה הצלע השלישית במשולש הנשי, האישה שבה יבחר ז'בוטינסקי לשאת אותה, כנראה שההזדמנות עוד תבוא. באופן טבעי, עם כל הנתונים שנאספו עד לכאן, היינו מצפים שהם יובילו את ז'בוטינסקי לבחור בבת זוג שכבר התגלתה. בת גילו, או אפילו מבוגרת ממנו, נערצת ונמרצת וכו'. היינו בוודאי אומרים שזו ההשפעה הפסיכולוגית הצפויה של תבנית נוף ילדותו. אבל ז'בוטינסקי דווקא מפתיע. את אניה, יוהנה, אשתו לעתיד, הוא פוגש לראשונה בבית חברו איליה כשהיא רק בת 10, ובהחלט טרם התגלתה. מה הופך את המפגש הזה לתחילתה של חברות מופלאה? הרי ברור שאין סיכוי
שהילדה הזאת תצטייר לו כבר במבט ראשון כמי שעומדת להיות אישה ארוגה מחוטי פלדה ומשי. לפי התחושה שלי, ברגעים הראשונים של המפגש, ז'בוטינסקי בן ה-15 היה רק מנומס. הוא מבקש מחברו להציג אותו בפני אחותו. החבר מציג את ז'בוטינסקי, ז'בוטינסקי קד קידה, מנשק את ילדה של הילד, את ידה של הילדה ואומר, נעים לי להכיר אותך מדמואזל. לשם הדברים האלה, יוהנה פורצת בצחוק, ורצה אל החדר השני וקוראת אל אחותה, ראית את הנער הזה עם הבלורית הפרועה והפרופיל הקושי? הוא קרא לי מדמואזל. אני חושבת שלצחוק הזה היה כאן משקל מכריע. ז'בוטינסקי שהורה לתלמידיו לימדו לצחוק, אהב בראש ובראשונה לצחוק על עצמו. אישה שתוכל לאהוב אותו ובמקביל לשתף איתו פעולה בצחוק הזה, התאימה לו כמו כפפה ליד. אישה כזאת אינה יכולה להיות אישה חלשה או כנועה, היא חייבת להיות חזקה, חכמה ובעיקר חברה אמיתית לחיים. בגיל 10, יוהנה עדיין לא נאלצה להתגלות, אבל כבר היו בה סימנים מבטיחים, והנער הרגיש הבחין בהם. יעברו עוד כמה שנים טובות עד שז'בוטינסקי ויוהנה ינסו. קודם הוא יבוא לאודסה לבקר אותה כל פעם כשהוא יגיע. ישתף אותה בחוויותיו ויגלה בה עוד ועוד תכונות ראויות להרצה. אחר כך הוא יזמין אותה לבוא לפטרבורג ויציע לה לעבוד איתו בעיתון הציוני הראשון שהוא וחבריו הקימו. את החלטתו להתחתן איתה הוא אינו משנה כשהיא מספרת לו שמיד אחר כך, כלומר אחרי החתונה, היא מתכוונת לנסוע לצרפת להשלים את לימודיה. להפך, הוא אפילו מעודד אותה לעשות את זה. וכשיגיע רגע הנישואים, ז'בוטינסקי יגיד בקול, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, ובלב הוא יוסיף, והרי אני מקודש לך בטבעת זו כדת משה וישראל. אז אם מישהו כאן חושב שהנוסח הזה הוא אופנה חדשה שנולדה אחרי שנים של מאבקים לשחרור האישה, הנה ההוכחה שבתנאים המתאימים צמחו מעריצי נשים בכל הדורות. תודה רבה. תודה רבה על הפנינה הספרותית של גלילה רון פדר ועל המשולש הנשי בחיי ז'בוטינסקי שהצגת לפנינו.